כאלה ואחרים לגבי העתיד שלו בקבוצה. עכשיו הוא משחרר את הכדור הזה, אבל גילינסקי נתקע שם ברגלן. רגלן מרים את זה לניבו, ותרשמו, אליהופ ראשון בין רגלן לניבו להיום. קרטר מנסה לתפוס שם מיקום על יאנג. יאנג עושה עליו עבודה טובה, זה חוזר לאחור. 4 שניות עכשיו יש לקרטר, מצליח למצוא את הזווית ואת הנקודות. בן קרטר. אנחנו עולים 5 ישראלים לרבע הזה, בן משה, רוינה, שולדברנד, הובר ושוחמן. זהו שולדברנד, הולך על זה ל3, וקולע יונתן שולדברנד, גם הוא מצטרף. זהו בלוסום גיים, סוף סוף נקודות לנעריה. שנייה בפנים גם כן, 21 נקודות לנעריה, שולדברנד, מזה יש שם את התנועה של חיון. ששם שתי נקודות, רזיאל חיון וחוגג עם כל היציע, איזו מסירה גם של יונתן שולדברנד. מרקל בראון יחד עם בן קרטר, צוף בן משה וג'וש ניבו. ניבו הולך כל הדרך עכשיו אל הסל ושם שתיים נוספות, פתח נהדר את המשחק הזה. הפרה הזאת לחובתו של בן צבי, שנייה שלו. אובר. ננסה למצוא שם את קרטר, שאיכשהו מצליח להגיע לכדור הזה, מוציא את העבירה ושם את הנקודות. בן קרטר, נזכיר, חוגג היום את הערכת החוזה שלו בהפועל אילת. לוקח את זה, מחטיא את זה. ריבאון של בלוסום גיים. זהו דודי. שם עוד 2. 9 נקודות היום לעידו דודי. בן יעקב, מחטיא את זה. שוחמן עם המסירה הזאת לקרטר ששם 2 נוספות. אילת כבר על 116 נקודות. באחד המשחקים הכי חד צדדיים שראינו בשנים האחרונות בליגת ווינרסל, 63 הפרש, 123-60.